בעזרת השם נראה כמה נקודות מפרשת השבוע שתהיה בשבת הקרובה, פרשת בשלח. בתחילת הפרשה כתוב שבשעה שעם ישראל יצא ממצרים ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא. מה הכוונה? מה הפשט של הדבר? ממצרים לארץ ישראל יש דרך מאוד קצרה. הולכים לאורך רצועת החוף, עוברים את רצועת עזה, בשלושה ימים עם ישראל היה יכול להיות בארץ ישראל. והקדוש ברוך הוא לא הולך אותם בדרך הזאת. למה? מה שכתוב בפשט התורה, אמר אלוקים, פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרים, והסבה אלוקים את העם דרך המדבר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אמר, אם הם יראו מלחמה, הם ייבהלו, הם יחזרו למצרים. באמת, התירוץ הזה, הפירוש הזה הוא מאוד קשה. מדוע? כי הרי הם חזרו דרך ים סוף. כשהם היו על ים סוף, מה קרה? מיד שהם יצאו ממצרים, שישה ימים אחרי יציאת מצרים, מה קרה? המצרים רדפו אחריהם. היו שם בהתמודדות מאוד, מאוד קשה, זה כל הפרשה של קריאת ים סוף. הקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים, ניצלו. כן. אחרי שחצו את ים סוף, מה היה? מי בא ללחם איתם? בסוף הפרשה הזאת, ויבוא עמלק וילחם בישראל. שני העמים הכי חזקים זה המצרים והעמלק. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא אלך אותם בדרך צרה, בגלל שהם ייבהלו ממלחמה עם הפלישתים. כמו שהם היו יכולים להיבהל ממלחמה עם הפלישתים, כך גם היו יכולים ללחם, ככה הם התמודדו עם אומות לכאורה יותר חזקות מהפלישתים, גם מצרים וגם עמלק. אז מה כתוב פה? למה הוא לא הולך אותם בדרך צרה? פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. נו, ומה היה בים סוף ומה היה במלחמת עמלק? לכן, בגלל השאלה הזאת, יש הרבה מאוד מדרשים ודרשות מה באמת הסיבה העמוקה שהקדוש ברוך הוא לא הוליך את עם ישראל בדרך הקצרה. כי אנחנו רואים שלפי הפשט זה מאוד קשה. מאוד קשה הפשט הזה. בספר פרי הארץ, שהזכרנו את זה הרבה פעמים, זה אחד הספרים היסודיים בחסידות, אומר שם יסוד מאוד גדול בדבר הזה. וקצת מהלך מפתיע, והמקור שלו זה מדרש. מדרש חזל של פרי הארץ. אומר פרי הארץ, למה הקדוש ברוך הוא לא סבב אותם? הוא אומר, הוא באמת, כמו שעשה להם ניסים בים סוף, וכמו שעשה להם ניסים במלחמת עמלק, יכל לעשות להם גם ניסים, ואפילו פחות, עם הפלישתים והכנענים, והיו כובשים את הארץ. והיו מהר מאוד מגיעים לארץ וכובשים את הארץ. וכשהיו כובשים את הארץ, מה היה קורה? היו מקבלים את התורה, והיו, כל שבט ושבט היה מתיישב בנחלתו, והיה מתקיים איש תחת תאנתו ותחת גפנו. ואז אומר פרי הארץ, והקדוש ברוך הוא אומר, אני מתגעגע למשהו. ואם יהיה מצב של איש תחת גפנו ותחת תאנתו, אז למה שאני מתגעגע לא יתקיים. אומר פרי הארץ, למה מתגעגע הקדוש ברוך הוא? לצעקות של עם ישראל שצעקו אליו בשעה שהם היו במצרים, ששם היו בשיעבוד ובמצוקה וצעקו לקדוש ברוך הוא צעקות. אז אומר הקדוש ברוך הוא, קשה לי עוד להיפרד מהצעקות האלה, ויסב אותם דרך המדבר, את כל הטלטולים וכל המסעות במדבר וכמה הרפתקאות ודברים שקרה להם במדבר, כדי, ככה אומר פרי הארץ, כדי שעם ישראל יתפלל לקדוש ברוך הוא כמו שהוא יתפלל במצרים. זה הסיבה האמיתית שהוא לא הכניס אותם מיד למצרים. זה צריך קצת, צריך להבין. חז"ל אומרים, הפרי הארץ מביא, זה מדרש, שהקדוש ברוך הוא אומר על זה, על הנקודה שהוא אוהב את התפילות האלה, פסוק משיר השירים, יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הרי נתמרך בשמי נתקולך. אני מתגעגע, אני כוסף, אני אוהב את התפילות האלה שבאות מסתר המדרגה. שאתם בהסתרה ואתם צועקים אליי, אני אוהב את הצעקות האלה. זה ככה כותב פרי הארץ. פה קצת צריך להתבונן. מה זה האהבה של הקדוש ברוך הוא? באמת, אנחנו לא מבינים את הקדוש ברוך הוא, אבל אם כתוב בתורה, אהבתי אתכם מכל העמים, אז באמת זה ככה, כפשוטו, הקדוש ברוך הוא אוהב. אבל ודאי שאנחנו מבינים שהאהבה של הקדוש ברוך הוא היא קצת יותר מאשר המשמעות הפשוטה של אהבה
אנושית, יש בזה דבר יותר עמוק. מה זה האהבה הזאת שהקדוש ברוך הוא אומר, אהבתי אותך מכל העמים, ירדתי בך גבי הסלע, בסתר המדרגה, אני רוצה לשמוע את הקולות האלה. מה המשמעות של הדבר? בהליקותי הלכות כתוב יסוד מאוד עמוק בנקודה הזאת. להתבונן ביסוד הזה, קצת נתבונן בעצם מה התפקיד שלנו בעולם. מה אנחנו בעצם, לאן שלח אותנו הקדוש ברוך הוא ובשביל מה? באופן כללי. ודאי, יש תורה, מצוות, אבל באופן כללי. העולם הזה זה נקרא עולם הפירוד. יש מסכים. בעולם הזה אנחנו מרגישים מאוד את העולם הזה, ומאוד בקושי מרגישים את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. והקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הפירוד. לכן העולם נקרא העלמה. והוא נעלם. זה המסך, יש מסכים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מה העבודה שלנו, בכללות, מה העבודה שלנו בעולם הזה? להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך הפירוד. מתוך החושך, מתוך ההסתרה, מתוך המציאות שבה אנחנו נמצאים, להתחבר. איך עיקר החיבור? עיקר החיבור זה בלב, בפה ובמוח. במחשבה, בהרגשת הלב. ואיך זוכים לזה? זה על ידי שמתפללים, צועקים לקדוש ברוך הוא. זה באופן כללי העניין שלנו בעולם הזה. יש מדרגות שונות של התחברות איתו. יש מדרגות שונות. למשל, שאדם עכשיו זוכה לגדלות המוחין, נפתח לו באמונה, בתפילה, בתורה. יש ימים של גדלות מוחין, זה נקרא ימים טובים. בימי טובה יהיה בטוב, אומר שלמה המלך. יש ימים טובים. כשאנחנו, בימים האלה, אנחנו לומדים תורה, אנחנו צועקים לשם, מתבודדים. ודאי שאנחנו פועלים חיבור גדול עם הקדוש ברוך הוא. ודאי מאיר לנו אור של אמונה. אם אנחנו זוכים לעשות את זה, ודאי מאיר לנו אור של אמונה. אבל, אומר רבי נתן, אבל כשאדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא בימי החושך, בימי ההסתרה, וככל שההסתרה יותר גדולה, כך גם הניסיון יותר גדול, כשאדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא בימים האלה, כמה הוא זוכה לחיבור? האם יותר מהימים הטובים או פחות מהימים הטובים? אומר רבי נתן, הרבה הרבה יותר מאשר הימים הטובים. זאת אומרת, זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, ירדתי בך גבי הסלע בסתר המדרגה, השמינית קולך, הכוונה, שהאהבה של הקדוש ברוך הוא לתפילות, להתעוררות שיש לנו בזמן היה חושך, זה האהבה של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו בעצם זוכים להתחבר איתו הרבה הרבה יותר מה שאנחנו זוכים להתחבר בימי טוב. ויש שתי מדרגות באופן כללי. כתוב בגמרא, יש התחברות, קבלת התורה, תשובה, מיראה, ויש התחברות וקבלת התורה ותשובה מאהבה. זה שתי מדרגות. ודאי שאהבה זה השלמות. חז"ל אומרים, מי שזוכה לחזור בתשובה מאהבה, אפילו הזדונות מתהפכים להיות זכויות. ודאי שהזכות הכי גדולה, העבודה הכי גדולה זה שזוכים למדרגת אהבה. מתי זוכים בעצם לחזור בתשובה ולהתפלל מתוך מדרגת אהבה? באיזה מציאות? נתבונן באיזה שאלה, בשאלה שקושייה, לכאורה קושייה גדולה על מה שהגמרא אומרת במסכת מגילה. הגמרא אומרת שבזמן מרדכי ואסתר קיימו וקיבלו עליהם, והגמרא דורשת מה קיימו וקיבלו? קיבלו על עצמם מה שכבר קיימו, מה שכבר קיבלו. קיבלו במתן תורה, קיבלו על עצמם את התורה, חזרו לקיים את זה בשושן. לא רק זה, בזמן המאורעות עם אחשוורוש והמן, אומרים חז"ל, את במעמד הר סיני עם ישראל קיבל את התורה באיזה מדרגה? של יראה. בשושן קיבלו את זה במדרגה של אהבה. על זה כתוב בגמרא, הגמרא אומרת קיימו וקיבלו. קיימו על עצמם, קיבלו את מה שהם, סליחה, קיימו את מה שהם קיבלו. שקיבלו בהר סיני, קיימו את זה בשושן, עכשיו קיבלנו את התורה פעם נוספת, והפעם זה באהבה, ובהר סיני זה היה בעירה. לכאורה, ככה הגמרא אומרת במסכת מגילה. לכאורה הדבר הזה מאוד לא מובן. מאוד לא מובן, מדוע? הרי מה היה במתן תורה? איזה היה גילוי אלוקות, שמרוב הגילוי של האלוקות, עם ישראל, הנשמות עזבו את הגוף מרוב דבקות והשתוקקות לקדוש ברוך הוא. לכן כולם מתו. מתו מרוב כיסופים והשתוקקות. כתוב שהנשמות לא הסכימו להישאר בגוף. כשראו את האור האלוקי, באנוכי השם אלוקיך, לא הסכימו להישאר בגוף. ברחו מהגוף. אז היה קבלת התורה משיא האהבה. זה היה ההתגלות הכי גדולה של אי פעם שהיה לקדוש ברוך הוא בבריאה. מצד שני, בשושן, מה היה? מה כתוב? שהאמן שלח את האגרות להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי, כתוב, והעיר שושן נבוכה. היה פחד אימים, זה היה פחד אימים. לכאורה, במתן תורה היה אהבה עצומה.
בשושן היה הסתרה ויראה עצומה. מה אומרים חז"ל? בהר סיני קיבלו מיראה, בשושן קיבלו מאהבה. בדיוק הפוך. לכאורה זה בדיוק הפוך ממה שכתוב בגמרא. אלא הנקודה פה, עומק הדבר, במתן תורה בהר סיני, היה גילוי של אור גדול מאוד מצד ההתערות הדלילה. הקדוש ברוך הוא גילה אור מאוד גדול. החז"ל מגלים לנו יסוד מאוד גדול. כמה יכלו לקבל את התורה ולחזור בתשובה? רק במדרגת העירה. ולמה? כי הקדוש ברוך הוא סייע בגילוי האור הגדול. לעומת זאת, מה היה בשושן? בשושן היה הסתרת פנים הכי גדולה שיכולה להיות. עצם העובדה שהם התעוררו בתשובה, בתפילה, בזמן ההסתרה, זה מה שהגמרא אומרת, אז קיבלו את התורה מאהבה. מכאן נלמד יסוד מאוד גדול, שכאשר מדי פעם בפעם, ועכשיו בפרט בדור שלנו, כמה מיני הסתרות וניסיונות וקשיים אנחנו מתמודדים ורואים. זה כנראה שלמעלה, כמובן אי שם ליד כיסא הכבוד, כנראה שיש איזה כפתור של ווליום. כל יום מגביר טיפה את החושך, את הבלבול, מה שקורה. אנשים שלא הולכים בדרך האמונה, ממש לא יודעים כבר איפה צד ימין ואיפה צד שמאל. היסטרים, מסתובבים ברחובות היסטרים. דרך אגב, בנקודה הזאת, כל שנה יש, בחודש הזה תמיד, טבת, שבט, זה שיא השפעות. שנים, עשרות שנים אני זוכר את זה. השנה, זה הכניסו את כל המדינה לפאניקה ולהיסטריה, לא יודעים. עכשיו, אנחנו לא מסתכלים על מי שעושה את זה, זה לא משנה. אחרי הכל, זה לא חשוב מי עושה את זה, למה הוא עושה את זה ואיך הוא עושה את זה. מה שלא יהיה, הוא עושה את זה. ואין עוד מלבדו. יש בורא לעולם, והוא מנהיג את העולם בדרכים שלו. אבל צריכים להתבונן מה הוא עושה. לא מה מישהו פה בעולם הזה, איזה, לא יודע איך להגדיר את זה, אבל זה לא משנה, לב מלאכים ורוזנים ביד השם. אז הקדוש ברוך הוא מנהיג. מה הוא רוצה? הוא מגביר את הפירוד כדי, סליחה, הוא מגביר את מסכי הפירוד כדי שאנחנו נגביר את מסכי החיבור, את צעקות החיבור. וזה מה שפרי הארץ אומר, שהקדוש ברוך הוא רוצה את התפילות האלה שבאות מתוך צעקת הלב, מתוך הפנימיות, להתחבר. וצריך לדעת שבעיניים שלנו הרבה פעמים זה יכול להיראות כדבר מבוטל. הכוונה, בסדר, ברוך השם שצעקתי אל השם. לא, טוב, מה זאת אומרת? למה זה ברוך השם? כי לא התאבדתי. זה כבר איזה מדרגה טובה בדור שלו. לא התאבדתי, אז לפחות צעקתי אל השם. אבל באמת זה לא כך, אלא צריך לדעת שכל התחזקות, כל התעוררות עכשיו, בגלל ההסתרה העצומה, מי יודע עד איכן הדברים וכמה היא פועלת בשמיים. הדבר הזה, הנקודה הזאת. פה מתעוררת שאלה. את השאלה הזאת, למעשה שאל אותי, לא בשביל לקבל ממני תשובה, בשביל להסביר לי, אבל שאל אותי זה לפני 30 שנה, אדמור מפוריסוב, הוא שאל אותי את השאלה הזאת. הוא אמר, הוא לימד אותנו את התורה הזאת של פרי הארץ, למדתי את זה ממנו, את הנקודה הזאת, ואז הוא אמר, בסדר, זה הקדוש ברוך הוא אוהב את הצעקות, אבל עברו 40 שנה במדבר, אחרי 40 שנה לא נכנסו לארץ ישראל, ולא התקיים איש תחת עינתו ותחת גפנו. אז מה, לכאורה, מה הקדוש ברוך הוא הרוויח? 40 שנה הוא הרוויח. כל הסיבוב הזה בשביל התענוג של 40 שנה, ואז הוא אמר יסוד נפלא מאוד. הוא אמר שלכל אדם יש מעברים והסתרות פנים שהוא צריך לעבור, לפי כל אחד, לפי שורש נשמתו, ויש שלב שהאדם כבר קונה את זה בקניין שלם בתוך הנפש, וגם אם תשים אותו איש תחת הגפנו ואיש תחת הנתו והכל יהיה בסדר, כל רגע ורגע הוא כבר קנה בתוכו כמה הוא תלוי בקדוש ברוך הוא. ואז יש מצב שהעולם הזה כבר לא יסתיר את ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא, גם כשהכל הולך טוב. גם כשהכל הולך טוב הוא יזכור כמה הוא תלוי בקדוש ברוך הוא, הוא יצעק מתוך המקום הזה. אז 40 שנה זה לא בשביל 40 שנה, זה בשביל הנצח נצחים. מה שאדם עובר פה בעולם הזה, הוא קונה הנעשה על ידי זה חיבור חדש לגמרי עם הקדוש ברוך הוא, שאדם לא יכול להשיג אותו אלא אם כן יעבור את המעברים האלה. בבחינת ירדתי בסתר המדרגה, השמיני התקולך. אז הנקודה הזאת, אנחנו צריכים לזכור, באמת כל העולם זה הסתרה. וזה כל פעם מתגבר, זה גלים, פעם בכיוון כזה, פעם בכיוון כזה, באין סוף דרכים זה בא עלינו. אבל ברגע שאנחנו מתחזקים בתוך ההסתרה הזאת,
אנחנו עושים קניין נצחי עם, עם, עם הקדוש ברוך הוא, בבחינה הזאת. עכשיו נראה עוד נקודה אחת בפרשה. כתוב שהפרשה מספרת על המסעות של עם ישראל מהרגע שיצאו ממצרים עד שהגיעו לים סוף וחציית ים סוף. כתוב שהם הגיעו למקום שנקרא פי החירות. פי החירות זה היה למעשה החנייה של עם ישראל לפני שהם חצו את הים. שם היה כל המעשה שפרעה רדף אחריהם כל הלילה, כל הפחד של עם ישראל שהיה שם, הכל זה היה במקום של פי החירות. זה היה בעצם החנייה לפני הכניסה לים. וכתוב בפסוק, בפרשה שלנו כתוב, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, וישובו ויחנו לפני פי החירות, בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון, נכחו, תחנו על הים. זה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, צווה עליהם שיחנו לפני פי החירות. אם נשים לב, יש פה מילה, בפסוק הזה, יש פה מילה שהיא לא מובנת. לכאורה, זה בכלל מילה מיותרת, ולא מובנת, המשמעות שלה. דבר על בני ישראל וישובו ויחנו לפני פי החירות. מה זה המילה וישובו? אם הקדוש ברוך הוא מצווה על חנייה, אז הוא אומר, יחנו לפני פי החירות. ויחנו לפני הפירות. למה כתוב פה, למה כתוב פה, וישובו ויחנו לפני פי החירות? אם כתוב את המילה וישובו, מה זה אומר? זה אומר שהם עברו את המקום הזה, עברו אותו, ואחרי שעברו אותו, הקדוש ברוך הוא אמר להם, רגע, רגע, פספסתם תחנה, תשובו ותחנו לפני פי החירות. לחזור, תחזרו בחזרה. לכאורה, מדוע? מה הסיבה שהם היו צריכים לעבור לפני פי החירות ולחזור? כי הרי באמת, הקדוש ברוך הוא נתן להם לעבור את פי החירות. והם עברו את פי החירות. אחרי שהם עברו, אמר להם, תחזרו. כמו שהוא אמר להם, אחרי, היה יכול לעצור אותם בפי החירות. תגיד להם, פה זה החניה, תחנו. כל מקום יש סיבה רוחנית גבוהה, למה הם חנו, כל 42 מסעות. למה הם היו צריכים לעבור את זה? אז באמת, רש"י עומד על הנקודה הזאת. רש"י אומר שהמיד אחרי זה כתוב, כתוב, ואמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם בארץ, אגר אל עם המדבר. הרי היו מרגלים, שהלכו עם עם ישראל, הלכו משקיפים מטעם פרעה לראות על התנועה שלהם. ואז הם באים בכל רגע, הם מעדכנים אותו. ואז הם אומרים לו, הם הגיעו לפני פי החירות, הם עברו את פירות והם חזרו, ועל זה פרעה אמר, בזה התבלבל פרעה, זה היה הבלבול של פרעה, הוא אמר, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר, הם לא יודעים איך לצאת, הם לא יודעים איך להתקדם, לכן הוא רדף אחריהם. זה מדרש חז"ל, זה פירוש על פי הפשט, מדוע כתוב וישובו ויחנו. אבל כתוב בכמה ספרים, בכתבי רבנו ארי, תלמידיו, כתוב פה יסוד מאוד עמוק מאוד בנקודה הזאת, מה היה שם לפני פי החירות, מה קרה? קודם כל, דבר ראשון, מה זה פי החירות? מה זה המקום הזה? כתוב בירושלמי, זה גמרא, תלמוד ירושלמי, כתוב שפי החירות זה היו שתי סלעים מאוד מאוד גדולים שהיו שם במקום הזה מבריאת העולם. והסלעים האלה הם מרובעים ענקים. לא כתוב את הגובה שלהם, אבל זה גובה של כמה עשרות מטרים. וכך הם היו מבריאת העולם, שתי הסלעים האלה. ושתי הסלעים האלה היו ככה, אחד מול השני והיה מעבר ביניהם. זה המעבר של פי החירות, נקרא פי החירות. אבל כתוב בירושלמי שהסלעים היו מביטים זה על זה. ואתה... וסלע אחד זה היה דמות של זכר, הסלע השני זה היה דמות של נקבה, ומסתכלים זה על זה. והסלעים האלה, עם הדמויות האלה, זה מבריאת העולם שם, בדור הזה. הכל הכוח של פרעה היה קשור למקום הזה. מדוע? הרבנו הארי מסביר שכל מקום בעולם, כל מקום בכדור הארץ, יש פה כוחות והשפעות רוחניות שמיוחדות לאותו מקום. זה יכול להשתנות באיזשהו בחינה עם הזמן, אבל יש מקומות שמסוגלים. הדבר הכי ידוע לנו והכי בולט זה כמובן ירושלים, בית המקדש וקודש הקודשים. אנחנו יודעים, כי אם יציאות את תורה, דבר השם ירושלים, כל ההשפעות הרוחניות של העולם הן יורדות דרך ירושלים. זה כתוב בזוהר הקדוש גם בזמן הגלות וגם בזמן הגאולה.
ההשפעות יורדות. השאלה איך הן יורדות, כלומר, מה נעשה איתן, זה כבר תלוי בעם ישראל, זה תלוי בנו. אבל הזוהר מפרט מאוד איך בדיוק ההשפעות יורדות, זה יש פתח מעל ירושלים, זה יורד, זה מתפשט כמו באוהל, פשוט לצדדים, הזוהר מעריך בזה. לכן כל מקום בכדור הארץ בעולם יש לו שורשים רוחניים מאוד מאוד גבוהים. לטוב ולמוטב, לשני הצדדים. כמו שיש מקור ושורש לקדושה, כך יש מקום ושורש גם לצד השני, לקליפה. בסוף עץ חיים, רבנו חיים ויטל כותב שלוש מקומות באזורים שלנו. הוא לא כותב על אמריקה, אבל הוא כותב באירופה, מקום אחד בספרד, מקום אחד במצרים ומקום אחד בסוריה. הוא אומר שם השורש כל הקליפות של העולם, המערכו כותב. המקום הזה, המקום הזה, פי החירות, שינו גם לו את השם. הוא היה נקרא בשם אחר. עכשיו הוא השתנה השם שלו. אתם יודעים איך קראו לו קודם? קודם הוא היה נקרא פתאום. פי סתום. עכשיו הוא נקרא פי החירות. פתאום ורמסס, כאילו זה... כן, כן. כן. למה? ברוך אתה, אדוני מלך העולם שכל ימים ידעו. זה קשור גם לפתאום אקטורי. יכול להיות, אבל זה לא, זה לא בצורה הזאת, לא בפשט, כי פתאום הכתורת זה עם ת' וזה עם ת'. על כל פנים, מה זה המקום? אומר רבנו הארי הקדוש שהמקום הזה, פי החירות, זה היה השורש של כל התאווה הידועה בעולם. ועל המצרים, כמו שהזכרנו את זה כמה פעמים, היה להם חוכמה מאוד מאוד גדולה לנצל את ההשפעות הרוחניות שיורדות לעולם לצד התאומה. נחדד קצת את הנקודה הזאת, מה זה הניצול הזה? מה הכוונה? מה המשמעות של זה? יש עריכות גדולה מאוד, בספרים הקדושים יש עריכות גדולה מאוד בדבר הזה. אבל הקדוש ברוך הוא הנהיג את העולם בשתי מדרגות כלליות. אחת קבועה ואחת משתנית. וההנהגה הקבועה, זאת אומרת, כדי שהעולם יחיה, חייב לרדת באופן קבוע השפעות לעולם. ויש סדר, יש סדר איך ההשפעות האלה יורדות והקביעות שלהם. אחד הדברים הפשוטים, אנחנו לא תמיד מתבוננים בזה, אחד הדברים הפשוטים של הקביעות של הקדוש ברוך הוא, שהעולם הזה לא היה יכול להתקיים בלי השמש. וכל יום היא זורחת. אנחנו לא צריכים לעשות איזושהי פעולה רוחנית או משהו כדי שהשמש תזרח. למה? מדוע? כי החוק הטבע, הקדוש ברוך הוא חקק בהם חוק. החוק הוא זמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. החזוניש כותב על החוקים הקבועים, הוא קורא לזה הרצון המתמיד של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, כמו שיש גם ידיעות המדע, זה גם כן חלק מהחוקים הקבועים, הקדוש ברוך הוא חנן אותנו בדעת, יודעים לנצל את זה, ורואים, משכללים את העולם. לא יודע, משכללים, לפחות בחיצוניות, מבחינה מסוימת כן, מצד שני גם רוסים, אבל העולם יותר נוח, יש יותר נוחות. הנוחות הזאת היא בעצם מהדעת שהקדוש ברוך הוא נתן בנו, בבני אדם, לנצל את הכוחות הקבועים שיש בבריאה. כגון שיש מושג של חשמל, יודעים, נתן לנו דעת איך לנצל את החשמל, אז יש לנו חשמל, ברוך השם. אנחנו לא חיים בחושך בלילה, אנחנו חיים עם כל הטכנולוגיה. יש בחינה יותר גבוהה, שזה כוחות ההשפעות שיודעות דרך הכוכבים, שיודעת את זה. ופרעו והמצרים היו חכמים מאוד גדולים בנקודה הזאת, וידעו לנצל את הכוחות האלה לעניינם, להגביר את התאומה בעולם. מכיוון שהם באים מצד התאומה, הם ידעו איך לנצל את זה, להגביר את כוח התאומה בעולם. בידיעת הכוחות הקבועים, זה המושג הטבע. מושג הטבע זה שיש חוקים והשפעות קבועות ולא משתנות בעקבות מעשי בני אדם. זאת אומרת, האדם לא צריך לעשות עבודה רוחנית כדי לפעול את הפעולות האלה. מהנדס שהמציא איזה מכשיר מאוד משוכלל, לא צריך לעבוד על מידת הכעס או לא צריך לשמור את העיניים כדי להמציא את זה. זה דעת טבעית שהקדוש ברוך הוא חנן אותנו בדבר הזה. אחד הבחינות הכי חזקות שהיה למצרים, זה היה העניין של פי החירות. הם ידעו בחוכמת העבודה זרה, הקליפה שהייתה להם, הם ידעו שבמקום הזה יש השפעה גדולה מאוד מאוד של התאווה הידועה. וידעו איזה פעולות לעשות כדי להניג את זה בעולם.
והעבודה זרה שהשתמשה בזה, זה היה בעל צפון, ואחר כתוב שמול מול זה, מול, מול, מול פי החירות, כשהיו עוברים את פי החירות, היה שם את העבודה זרה, וזה היה העבודה זרה האחרונה שהקדוש ברוך הוא השאיר, גם כן כדי להטות את פרו. אז, כביכול, הוא איתה את פרו, עם זה אני לא יכול להתמודד. הם ראו את זה ככוח הכי גדול, את, את הבחינה הזאת, ומה זה היה העבודה של בעל צפון? היה שם, יש תיאור במדרש, יש תיאור איך זה היה בנוי, והיה איזה דמות של כלב, על הזה, זה קליפת הכלב, והמצרים היו חכמים כאלה שידעו איך להמשיך את העמים, בפרט מי שהיה תחתיהם, ידעו להמשיך אותו ולסגור אותו, לקשור אותו בתוך התאוות של העולם הזה בכלל, ובפרט בכוח של התאווה הידועה, וזה נקרא קשירה. זה כוחות של כישוף ותומה, הם ידעו לקשור אותם, ואי אפשר היה, בן אדם לא יכול להתנתק מזה. וזה מה שכתוב במדרש, שעבד לא ברח מעולם ממצרים, כי היה מגיע לגבול של מצרים, מה היה שומע? נביחות של כלבים, היה נבעל וחוזר בחזרה למצרים. מה זה הנביחות של הכלבים? מה הכוונה? ברגע שהוא רוצה להשתחרר מהתרבות של המצרים, מכל המציאות שהייתה שם, הוא היה מגיע לגבול, הוא יכול להשתחרר, לא היה שם שומר, הוא יכול לצאת. הוא היה מתחיל לשמוע בלב נביחות, קולות, זה הרגשות בתוך הלב, אם תצא, לאן תצא? אולי התנאים שלך הם לא הכי טובים, אבל לא תשיג בחוץ את התאוות האלה. אין לך את החוויית חיים הזאת שיש לך פה במצרים, אין לך את זה בחוץ. מה זה היה עושה? היו נבלים וחוזרים בחזרה למצרים. לא מפחד שיעשו להם משהו, מפחד שבחוץ לא יהיה שום חיות. אין לי ממה לחיות. זה למעשה כוחות של השתמשות גם בעבודה זרה וגם בכישוף ביחד. וזה הייתה הקשירה. שפרעו, הסברה של פרעה הוא ממלא של כל הגויים, אין מציאות שעם ישראל, שיהודי יכול להשתחרר מהמקום הזה. למה הם חושבים ככה? מדוע הם חושבים ככה? מכיוון שהם באמת לא יכולים להשתחרר. גוי באמת לא יכול להשתחרר במקום הזה, בשבילו זה חוויית החיים, זה היה בעצם הגן עדן. לכן מה שאנחנו נלחמים כל החיים, למה גוי לא יכול להבין יהודי? מה שאנחנו נלחמים כל החיים, בתאוות, במידות, אנחנו נלחמים כל החיים, אצל המוסלמים זה הגן עדן שלהם. איזה פער. מה שהכי רע אצלנו זה התכלית של, זה התכלית שלהם. בגלל שהם נמצאים במקום הזה, הם לא יכולים להשתחרר מזה. זה יהודי, ברור השם, כל החיים צועק על לא להתקרב לגן עדן של המוסלמים. הם מתפלים כל החיים שהם יזכו אחרי 120 שנה להגיע לשם. זה כמה הגוי והיהודי כל כך הפוכים במציאות שלהם. לכן גוי לא מאמין שיהודי יכול להשתחרר משם. וזה היה עומק ההטייה שהקדוש ברוך הוא איתה את עם ישראל, את פרעה, שאיתה את עם ישראל, ואמר, אתה, הרי הקדוש ברוך הוא יודע שפרעה שלח אחרי משקיפים שיגידו לו כל תנועה של עם ישראל. הם אמרו לו, הם עברו את פי החירות, הם חזרו בחזרה. מה הבין מזה פרעה? הם קשורים, הם לא יכולים לצאת ממצרים. הנה, התרבות המצרית, התאוות של מצרים, קשרה אותם, הם לא יכולים להשתחרר. כי גוי לא מבין את המקום של יהודי. הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, כתוב בגמרא במסכת עבודה זרה, שפעם רובי הלך לבקר חבר גוי שלו, ואז הוא ראה אותו מתרחץ בבריכה של מי ורדים עם פרוצות. אז הגוי שואל את רובי, הוא שואל אותו, הקדוש ברוך הוא יכול לתת לכם כאלה תענוגים? אז רובי אמר לו, כן, הוא יכול לתת לנו כאלה תענוגים, אבל, אז אמר, אז מה ההבדל? הוא אמר, שלכם נפסקים, שלנו לא נפסקים. אז אמר, למה שלנו גם לא נפסקים? אז אמר לו, לכם יש מורה מלכות. אז הוא אמר, הנה, אני, אין לי מורה מלכות. איך שהוא אמר את זה, דפקו לו בדלת, שליחים של המלך, ואמרו לו שהמלך קורא לו. אז שהוא התלבש ללכת אליו, אז הוא אמר לרובה, מי שמסתכל עליכם בעין הרע, תיפקע עינו. או איך שהוא אמר את זה, נפקע עינו של אותו גוי. וכלומר, הוא הסתכל בעין הרע, הוא לא הסתכל בעין טובה. אז שואלים שם שאלה, שואלים שאלה, הראשונים שואלים שאלה. רובי אומר, מה הוא אומר לאותו גוי? הוא אומר לאותו גוי, הקדוש ברוך הוא יכול לתת לנו כאלה תענוגים, אבל הם לא נפסקים. זו התשובה האמיתית להגיד לגוי? זה באמת, על זה אנחנו צריכים את התענוגים האלה? הרי הקדוש ברוך הוא מכין לנו פי עשר ממה שהגוי הזה יודע בכלל, מבין. למה רובי לא אמר לו את התשובה האמיתית? הראשונים כותבים,
רוב ידע, אין מי לדבר, אי אפשר בכלל להסביר לו מושגים כאלה. גוי לא יכול להבין, גוי לא יכול להבין מה זה, עולמות רוחניים, תענוג רוחני. זה רק יהודי יכול להבין את הנקודה הזאת. לכן, פרעו, כל הסברה של פרעו זה, שעם ישראל לא יכול להשתמש, אני קשרתי אותם. לצייל לדעת, התורה היא נצחית. וכל מה שיש בעולם, יש בפרט. גם את העולם, וגם את העולם נתן בליבם. שלמה המלך אומר בקהלת, גם את העולם נתן בליבם. זאת אומרת, מזה נלמד גם על הוויכוחים שיש בתוכנו. כי גם אנחנו, ואם ישאלו אותנו רעיונית, שכלית, אתה מאמין שאתה יכול לצאת מדמיונות העולם הזה, מה אנחנו נגיד? ודאי שכן, מה זה? כל האמונה שלנו, כל התורה. אבל צריך לדעת, יש פרעה קטן בתוך הלב. והבעיה של הפרעה הזה, שבתוך הלב, שלא תמיד אנחנו מבחינים בו. כל הקושי של בירור היצר הרע, רבנו אומר, היצר הרע יונק מההסתרה. מאיזה הסתרה הוא יונק? מה הכוונה הוא יונק מההסתרה? באמת יש כמה פירושים. באמת יש כמה פירושים שהוא יונק מההסתרה. הפירוש הרגיל זה שהקדוש ברוך הוא מסתיר פניו מאיתנו, אז יש לו כוח בכלל להתעסק איתנו. בשעת הגילוי, גילוי פנים, מי יחליף את הזה? אדם לא ירצה בכלל, לא יוכל להתחבר עם העולם הזה. ברגע שיש גילוי פנים מצד הקדוש ברוך הוא, אדם לא מסוגל בכלל לעסוק בענייני העולם הזה. זה פירוש אחד שהיצר הרע יונק מההסתרה. יש פירוש נוסף, כל הכוח שלו כנגדנו, כל הכוח של היצר הרע כנגדנו זה, שאנחנו לא מזהים אותו בתוכנו. כי ברגע שאדם מזהה את העץ הרע בתוכו, צריך לדעת, 50% מהעבודה הוא כבר עשה. העץ הרע משתדל מאוד כל הזמן להסתתר בתוכנו, שלא נבחין בעצם שהוא פורע. לכן, יש פרעה קטן בתוכנו. והפרעה הזה, יש עץ הרע בהתגליה, ויש עץ הרע בהתקסיה. העץ הרע בהתקסיה, מה ההבדל בין זה בהתגליה וזה בהתקסיה? זה בהתגליה מדבר איתנו בצורה ברורה. הוא אומר, תכעס, תלך למקומות מסוימים, תרצה תאוות מסוימות. זה לא קל, אבל לפחות אנחנו מכירים את זה. הבעיה זה היצר הרע שבהתקסיה. והיצר הרע שבהתקסיה בנקודה הזאת של פרעה, הוא מחליש אותנו, והוא מכביד מאוד על ליבנו שלא נאמין. שאנחנו באמת יכולים לצאת מכל התאוות של העולם הזה, מכל המידות המקולקלות של העולם הזה, הוא מאוד מכביד על ליבנו בנקודה הזאת, בלי לשים לב, אין לנו אמונה בעצמנו. יש לנו כבדות הלב שאנחנו לא מאמינים שבאמת אנחנו יכולים לצאת מכל זה. יש, בפשטות, ברוך השם, די זכינו קצת להתקרב לרבי נחמן ברסלב, היינו בראש השנה, אנחנו מאמינים ברבי נחמן בברסלב, סך הכל אנחנו מאמינים, אבל השאלה עד כמה? שאלה, כי אחרי הכל, אני לא יודע אם כל דבר שרבי נחמן ברסלב אמר זה בדיוק מדויק. אחד הדיבורים, אולי אפילו הדיבור הכי קשה של רבנו, זה שהוא אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. רבנו היה הבט לרעיבר, לא היה לו חיזוי בעי אלמה. למי הוא מדבר? לדור של תו.